את הזעם הציבורי, את התלונות, את הטענות, אפשר לעשות או להביע בהפגנות, אבל יש גם דרך לעשות את זה באמצעות שירה. אמיר סגל, אתה עכשיו אספת, עשית לקט של שירי מחאה, אז בוא תספר מה התוכנית שלך, זה ספר שעומד לצאת. נכון, תודה רבה מיקי, אני שמח להיות פה מאוד. אז אפילו, זה טיפה יותר מלקט, אלא זה ספר עיון שסוקר את 20 וקצת השנים האחרונות של שירה מחאה, שירה פוליטית, שנים שבעיניי הן המעניינות והסוערות ביותר בשירה הפוליטית והמחאתית בישראל, גם מבחינת הקבוצות שפעלו, כתבי העת, השירים עצמם, המשוררים, וגם הסופות שיצאו, באמת יצאו מספר הסופות של שירת מחאה פוליטית, אמונית, כלכלית, מעמדית ועוד, אז באמת היו שנים מאוד סוערות ומאוד עשירות במובן הזה. בוא תגדיר לי מה זאת שירה פוליטית, כי מבחינתי כל שירה יש בה איזה הצגת ערכים, אם אנחנו ננתח מהי הפוליטיקה לערכים ומשאבים, אז בעצם בוא תגיד לאן אתה מכוון את המחקר שלך. אני לא נכנס לגמרי לשאלה מתי שיר הופך להיות פוליטי, זאת אומרת, איזה שיר אני כן מכניס פנימה ואיזה לא, אלא אני מקבל את זה, אני מלבד המחקר הזה, אני עושה דוקטורט בסוציולוגיה היום על עלייה לישראל, אז המחקר, למרות שאני גם כותב ואני גם מבקר ספרות, המחקר הוא יותר בצד הסוציולוגי שלו, אבל שיר מחאה בעיניי הוא שיר שמוחה, ואז, הנה זו דוגמה שאני נותן לפעמים, זאת אומרת, אם ניקח שיר אהבה שכתב גבר, והוא כתב אותו לאישה, סביר להניח שלא מדובר בשיר פוליטי, אבל אם הוא כתב אותו לגבר בחברה שבה אנחנו חיים היום, ייתכן שיש בו אלמנט פוליטי, אגב ייתכן שלא, ואם הוא כתב אותו, אם הוא גבר יהודי שכתב אותו לאישה ערבייה, או גבר ערבי שכתב אותו לאישה יהודייה, רק לשם הדוגמה, או חילוני לדתית, ייתכן שיש פה משהו פוליטי, אגב, אפילו אם האדם עצמו לא התכוון שיהיה פה משהו פוליטי, אלא, אגב, דוגמה טובה, אני אקח דווקא מעולם המוזיקה, כשיהודה פוליקר כתב את השיר רומאו, שבוצע אחר כך, זה לא היה שיר פוליטי, אבל כשיהודה פוליקר עצמו לפני כמה שנים ביצע את השיר רומאו על הבמות, הוא הכניס אלמנט פוליטי אל השיר, שפתאום אנחנו מגלים שהיה שם כל הזמן. אמיר, בוא באמת תדגים שירה אחת, שיר שאתה בוחר מהבולטים. אני אשמח, אז אני אבחר שיר אחד שאני חושב שהוא שיר גם שמבטא את הציפיות המאוד גבוהות שהיו באותה תקופה, וגם מי שכתב אותו, מתי שמואלוף, הוא אחד האנשים הכי בולטים והכי משמעותיים של התקופה הזו, הוא מיוזמי גריל התרבות, הוא מהגורמים הבולטים בכלל בשירת מחאה, בשירה המזרחית, בסופות שיצאו, ואשר נקרא למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים. קודם תחזירו לי את ההיסטוריה ואחר כך את ספרי הלימוד, ואל תגידו לי שהשיר שלי הוא מניפסט פוליטי כשאין לכם מושג על עוול, אז הנה קצה חוט. אני רוצה פיצוי מבנק ישראל, לפלסטינים, למזרחים, לנשים, להומו לסביות, על כל הערה, מעברה, שטח צבאי סגור, העלמה, השחתה. אני רוצה שתפתחו את הכספת של השירה ותחזירו אדמות למי שלקחתם ותנו פיצוי על כיבוש נורא. אני אחכה בצד בנק ישראל, מבעד לחלונות ביטוח לאומי, מתחת למכוניות משרד האוצר, עד שתיתנו פיצוי ראוי על כל הגזענות הצרופה. ורק אז, כשילדי המפוצים ילמדו באוניברסיטה בחברה שווה, ללא ביזוי, רק אז אהיה מוכן לכתוב שירי אהבה ישראלים. אז השיר הזה מדבר בעד עצמו, אני חושב שאין צורך לפרש אותו, וזה שיר מובהק. כן, אז אני רק אגיד על השיר הזה דבר אחד, מעבר לזה שבאמת הוא מכניס ביחד אוסף של נושאים, מה שמאוד אוהבים בהגות פוסט-מרקסיסטית, אקטיביסטית, לקרוא כינוס המאבקים או חיבור המאבקים, אז הוא באמת מציב איזו תמונה אוטופיסטית, כמעט בלתי אפשרית, שבעצם אומרת,
או שאתם מתקנים את הכל, או שמבחינתי שירי אהבה ישראלים, דהיינו לאהוב בארץ ישראל, לשמוח בארץ ישראל, הוא משימה מאתגרת כמעט בלתי אפשרית. ואני חושב שזה מייצג היטב את הרוח ששררה באותה תקופה, זאת אומרת, זה לא, אני חושב שזה השיר הכי טוב שנכתב אז, אבל הרוח האופטימיסטית הזאת, הציפייה לתיקון עולם, מה שבמחאה החברתית נקרא צדק חברתי כמשהו כוללני, מאוד מאפיין את, את אותה ציפייה. תראה, שירים נכתבו תמיד, וגם שירי מחאה, זה לא תקופה אחת, לצד השירים גם הייתה ביקורת נוקבת, משוררים תמיד היו ידועים ככאלה. נכון, אני מסכים לחלוטין, זאת אומרת, אני חושב שגם גדולי השירה העברית, למשל ביאליק בעיר ההריגה, ציפו שזו תהיה קינה על, על פרעות קישינב, מה שאכן זו הייתה, אבל הוא גם לא מתבייש להכניס בשליש האחרון של השיר ביקורת מאוד משמעותית על, על הקהילות היהודיות של אותה תקופה, דבר שאנשים לא ציפו לו, ואני חושב שהוא מאוד מרשים. אלתרמן שהיה ממש מאוהדי החזון הציוני ופרסם את מגש הכסף, לא הרבה זמן אחר כך מפרסם את על זאת, שהוא שיר מחאה מובהק. כלומר, המחאתיות בשירה באמת מלווה אותנו תמיד. אני חושב שמה שקרה באותה תקופה הוא דבר מעניין מכמה סיבות. אחת, כי אנחנו כבר לא בתקופה של אלתרמן וביאליק ומשוררים שמחוברים לשלטון, אלא להפך, משוררים אנטגוניסטים במידה גדולה לשלטון. והדבר השני זה שהנושא הכלכלי והחברתי והעדתי מאוד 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 נוכח שם. ניתן ברשותך דוגמה, אני חושב שהיא טיפה פחות פואטית, אבל היא מייצגת היטב את, את אותה רוח, הייתה קבוצה בשם גרילה תרבות, שקמה בערך ב-2007, וקימה עשרות של הפגנות, שההפגנות האלה הן הפגנות שיריות. בערך בשנת 2010 התקיים דיון של ועדת הכלכלה על מתווה הגז העתידי, על מה שהיה אז שישינסקי, והם לקחו את הפרוטוקולים של אותה ישיבה, קרחו אותם, קראו לזה בספר קטן בשם אנרגיות טובות, והם חיזו והציגו כמחזה. ובין השאר, בין הצופים היו של יחימוביץ' שהייתה אז חברת כנסת, ויובל שטייניץ שאז היה שר האוצר, ואגב באחת ההצגות שלהם, מי שהשתתפה בהמחזה הייתה תמר זנדברג, אז חברת מועצת עיר בתל אביב, ולימים חברת כנסת, יושב ראש מרץ, היום שרה להגנת הסביבה. אז סתם זה אנקדוטה, אבל אני חושב שהיא מראה בצורה יפה גם את הממזריות וגם את היצירתיות וגם אפילו את, את הקבלה של דברים שנעשו אז. ולפעמים זה שמוחה הופך להיות מקבל ההחלטות. נכון, אז זה באמת, אז זה באמת מה שקרה בחלק מהמקרים. לא, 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 צריך לומר לא בכולם, אני יכול גם לך, במתי שמואלוף נפגשנו באחת ההפגנות במהלך המחאה החברתית, והוא אמר לי, אנחנו הרוב עכשיו. זאת הייתה ציפייה חיובית, אבל מהר מאוד התברר שהיא לא מדויקת. אבל כן אפשר לראות, כן, הנה תמר זנדברג מחתה והפכה להיות מקבלת החלטות, ואני כן חושב שהרבה מהרוח שהכניסו המשוררים האלה השפיע בצורה מעניינת. גם על החברה, אני חושב שבצורה מובהקת יותר על עולם השירה. זאת אומרת, אני חושב שהמחאה הזאת בתוך עולם השירה יצרה ממש זעזועים, שאפשר לראות שאותם משוררי מחאה הפכו להיות אנשים מאוד בולטים. אחר כך, למשל, אתן דוגמה, נבית ברל, היום היא דוקטור, והיא עורכת הספרות של ידיעות אחרונות, וכך גם רבים אחרים. זה אחד, והדבר השני, זה הרבה נוהגים שהכניסו, הפכו להיות מאוד מקובלים. נגיד, הם התחילו הפגנות מחאה בכל מיני מקומות, ופתאום הרבה ארגוני שירה, שאפשר לקרוא להם ממוסדים יותר, פתאום עושים הקראות שירה בכל מיני מקומות יצירתיים, למשל בירושלים, עירי פעם הייתי בהקראת שירה בכניסה לסופר, או כל מיני דברים מהסגנון הזה, שמאוד השפיעו על עולם, על עולם השירה. ויש שירה מזרחית. בוודאי, אז השירה המזרחית אני חושב שהיא הדבר המובהק ביותר, קבוצת ארס פואטיקה שקמה ב-2013, ואגב לבריאות, ואגב מהר מאוד התפרקה, היא הייתה כנראה הגורם המשמעותי מבחינה בולטות של שירה מזרחית, אבל שירה הזאת מתחילה שנים קודם, אני חושב שנקודת הציון
המקובלת היא שנת 76, כשארז ביטון מוצא את ספרו הראשון, אבל עוד לפני כן היו משוררים כמו רצון הלוי ואחרים. זו שירה שנכתבו עליה עד היום לפחות 4 ספרים, והיא מאוד מאוד נוכחת, כתב את כיוון מזרח למשל, הוא כתב את מחאתי מובהק ומאוד מעניין ומאוד מעמיק, ושעדיין יוצא לאור. זו שירה, כן, של נוכחותה הפוליטית, המחאתית, הייתה מאוד חזקה בתקופה. וזאת שירה שהתקבעה כשירה מוקרת, או גם שירה ששרים אותה? תראה, אז למשל, הנה, אמרנו שירה מזרחית, אז יש שיר של רועי חסן, מהבולטים שבמשוררים המזרחים, ושל ארס פואטיקה, ששלמה ארצי הלחין אותו, ביצע אותו, הוא לא משלחין, אבל הוא מבצע אותו, ממש בתקופה האחרונה, אבל בגדול, כן, זו שירה מוקרית, לפעמים קצת מה שנקרא spoken word, ויש כאלה שהלחינו את השירה הזאת, אפילו באותו זמן היו כמה זמרים, שהלחינו שירת משוררים שנכתבו אז, למשל היה בחור בשם, אם אני לא טועה, בועז כהן, שהלחין כמה וכמה שירים ואפילו הוציא אלבום כזה, והדר הלוין הרדי שעשתה דברים דומים, ועוד כאן יסמין אבן שגם הלחינה לא מעט מהשירים האלה, ויש עוד כמה מוכרים יותר שהלחינו שירים מחאתים שנכתבו באותה תקופה. אבל המעניין הוא באמת, זה העניין של לקחת את השיר, להקריא אותו, את בלי מוסיקה, אלא המילים מספקות את המנגינה ואת המסר. המילים הן העוצמתיות, הן לא זקוקות לאיזה תמיכה. תראה, כחובב שירה אני מסכים עם האמירה שלך לחלוטין. אני חושב ששיר, המבחן שלו, הוא האם הוא עומד בפני עצמו. אם הוא עומד בפני עצמו, נהדר שילחן אותו, יש שירים נפלאים שהולחנו והביצועים שלהם הם נהדרים, אבל הוא חייב גם להיות מסוגל לעמוד בפני עצמו, והרבה מהשירים האלה בהחלט עומדים בפני עצמם. כן, לפעמים נניח למשורר או למשוררת, לא בא לעבוד על משקלים, אלא לתת את המילים, את המשפטים, לחלק אותם, לפצל אותם. וזה לא פוגע, זה נותן איזו עוצמה אחרת. נכון, זה הגמישות, אני שמח, יש גמישות מאוד גדולה היום בתוך עולם השירה, שהיא מבורכת, ואני חושב שהיא גם, היא עוזרת גם להביע, יש כאלה שמתנגדים לגמישות הזאת, אני חושב שהיא טובה, ואני חושב שהשילוב של שיר מאוד מקובע ושיר מאוד גמיש, נותן לנו איזו פרספקטיבה רחבה יותר, שהשירה ככלל יכולה לדבר בה על העולם, את העולם, עם העולם. אם היה לנו רק מודל אחד, מודלים מוגבלים, אז היינו מוגבלים. הגמישות הזו היא מבורכת. איפה אתה שם את יונה וולך, את דוד אבידן? תראה, הם היו להם שירים מחאתיים, חד משמעית, אבל הם באים מתקופה אחרת. אפילו הם באים מתקופה אחרת, ואפשר להסתכל על התקופה האחרת הזאת בכמה אופנים. אחת כרונולוגית הם היו קודם, אבל מעבר לכך יש ספר מאוד מעניין של פרופסור ניסים קלדרון משנת 2009, נקרא היום השני. ושם הוא טוען שהיו משורי היום הראשון, משורי דור המדינה, ואחרי משורי הדור השני, ושבעצם יונה וולך היא המשוררת האחרונה שיש לה קהל, וזה שיש לה קהל בעצם אומר שאולי אומני הרוק החליפו אותה, את המשוררים, כי למשוררי הרוק יש קהל. עכשיו, אני לא מקבל את התזה זו לגמרי, אבל כן, בהחלט, יונה וולך הייתה משוררת עם קהל, ועד כדי כך שעיתון 77, שזה עיתון שאני מאוד אוהב, כתבתי בו ופרסמתי שם ספרים בהוצאה, בשנת 87 יצא השיר תפילין באחד הגיליונות, ומרים טאסה גלאזר, שהייתה אז סגנית שר החינוך מטעם הליכוד, הקימה קול זעקה בכנסת, על יונה וולך, קרא לה בהמה מיוחמת, זה ממש היה אירוע משמעותי. אני לא רואה הרבה משוררים שמצליחים לעצבן בצורה הזו, אני לא חושב שיונה וולך ביקשה את הפרובוקציה הזו, אבל אני לא רואה הרבה שמצליחים לעצבן במידה הזו, שזה קשור גם למעמד השירה היום. ולכן אלה אנשים שפעלו כשמעמד השירה היה אחר, כשהמחאות היו אחרות, אבל בהחלט רלוונטיים לשירת המחאה, והם שני משוררים נפלאים.
כן, אנחנו צריכים לקחת את זה להרבה מקומות. לא ניתחתי את השירים של רבי שלום שבזי, שגם שם לצד ההרגה יש גם דברי ביקורת, אבל ללא ספק שזה דבר מאוד מסקרן, ומשהו מעניין אותי, מה לך ולזה? אני מאוד אוהב את זה, תראה, אני מאוד אוהב שירה, אני כותב שנים, אני חושב שהתחלתי לכתוב קצת לפני הצבא, ופשוט המשכתי, אני מאוד אוהב שירה, פרסמתי ספרי שירה, ואני פשוט מאוד אוהב את האומנות, הזו. האופן שבו הגעתי לשירה היה, לשירת המחאה היה חצי מקרי, אני חושב שהוא לא היה מקרי לגמרי, כי אני אקטיביסט פוליטי כל חיי, ואני תמיד דואג להיות, נגיד היום אני חבר הנהלה במנהל קהילתי בית הכרם שבו אני חי, ואני דואג להיות, תמיד מדי פעם הייתי חבר בקבוצות מחאה כאלה ואחרות, אז החיבור הזה מבחינתי הוא טבעי, אבל מה שקרה, הייתי מאבטח ברשות השידור, בלני המלכה, מקום שאתה מכיר היטב, והיה משעמם, לשמחתנו לא היינו תחת התקפות, וביחד עם חבר ששמו שלומי בן אתר, התחלנו לדבר קצת על שירה פוליטית, ואז יזמנו תוכנית רדיו שנקראה שירת מחאה, שבמשך שנתיים שידרנו בתחנת כל השלום, כל השלום בחף, מה שנקרא All for Peace, שנסגרה מאז. מוסי רז, תמר מולד חיו. נכון, נכון מאוד. אז אפילו הייתה לי, ואז גם הייתה לי הזכות להיות סוקר ספרות בחדש על המדף, במשת השידור, והרשו לי לשמחתי לדבר הרבה על שירה פוליטית, ועם הזמן הבנתי שמדובר פה בנושא מעניין, בסיפור מעניין, בקבוצות שירה שעשו דברים שלא נעשו קודם. אגב, להבנתי גם חלק מהדברים לא נעשו בעולם, או לפחות לא היו מקובלים עד כדי כך בעולם. יש פה איזשהו סיפור שאני רוצה לספר, שלא מכירים אותו. אז כתבתי סדרה של מאמרים שפורסמו בעיתון 77 מרביתם, אבל לא רק, ומתוך מחשבה שבסוף יצא מזה ספר, שלשמחתי באמת הייתה לי הזכות לכתוב, כי אני חושב שמדובר פה על תקופה שקרו בה הרבה דברים, השירה המזרחית, והשירה האמונית, והימנית, והשמאלית, והחברתית, והכלכלית, ואוסף של דברים שאני חושב שהם גדולים מכל נושא ספציפי, ומדברים אחד עם השני. אני חושב אגב, בנוסף לכך שאנחנו היום בשנות השפל, זאת הייתה התפרצות אדירה עד בערך המחאה החברתית, ואז הייתה קבוצת ארס פואטיקה, ומאז אנחנו רואים קצת שקט, שהוא די מאפיין את השירה העברית, זאת אומרת, יש תקופות של עלייה בשירה, ואז ירידה בשירה הפוליטית ובכלל, אני מקווה שתהיה עלייה, אני חושב ששירה היא, אני רק אומר, יש דיונים, האם שירה עוד רלוונטית לזמננו? אני חייב לומר, אני לא רואה מה לא רלוונטי בה, מדובר ב... להגיד מעט, להגיד הרבה במעט. אנחנו בדור שבו אנחנו מנסים לצמצם דברים, השירה היא דרך נפלאה לעשות את זה. אתה אומר הרבה מאוד במעט מילים, ועושה את זה בצורה יצירתית, אני לא רואה למה זה צריך להיות. הנה, בטוויטר, סופרים לך את התווים, אז בדיוק, הנה. בדיוק, כן, בדיוק, בדיוק. אז השירה בדיוק. היא הציוץ של היום. יכול להיות, כן, אולי זה יהיה עתיד השירה. נראה מה היה... נראה מה יהיה העתיד של טוויטר, אבל כן. אולי זה יהיה עתיד השירה. כן. לא הזכרת גם את החרדים, כי החרדים... אז החרדים קוראים שם, לא הזכרתי סתם כי פשוט, אתה יודע, אנחנו מדברים בסופו של דבר זמן מוגבל, ואפשר לדבר על הדברים האלה ימים ארוכים, אבל באמת החרדי קוראים דברים מעניינים, ולמשל פורסמה אסופה של שירה חרדית, מי שהוציא אותה הוא ליאור הולצר, יש לו חנות בשם הולצר ספרים, סמוך לשוק מחנה יהודה, ובכלל יש עוד כמה שנגעו בשירה חרדית, גם החרדים נכנסו לעניין הזה, אני חושב שהעלייה המשמעותית הזאת של השירה, בעצם גרמה להרבה מאוד קהלים שהרגישו שהם לא שם, לרצות להיות שם, הרבה מהחרדים שמפרסמים שירה ופרסמו בשנים האחרונות, עשו זאת בשם בדוי, מסיבות מובנות ומצערות. אני מאוד רוצה לראות את השירה הופכת להיות משהו נפוץ. כתב העת משיב הרוח התחיל לצאת באמצע שנות ה-90. היום הוא הפך להיות משהו מאוד קונצנזואלי וממש כזאת אימפריה גדולה. כשהוא החל,
כתב עת לשירה של הציונות הדתית, היו רבנים שהתנגדו לעצם הרעיון של כתב עת לשירה. זאת אומרת, בכלל הם לא דיברו על התוכן עצמו. התוכן לפעמים היה תוכן שמבחינת הציונות הדתית הוא לא מעט, לפעמים הוא היה מאתגר, אבל לפעמים הוא לא היה מאתגר, אבל עצם זה שזו שירה הייתה בעיה לחלק מהרבנים, היום הם קיבלו את זה. אני מאוד אשמח לדבר בעוד 20 שנים, אם אפשר פחות, אז עוד יותר טוב, ולומר שהנה כתב העת החרדי לשירה, שהוא עד כדי כך מצליח, שהם גם מכניסים שירה שלא חרדים, פשוט כי מתחשק להם והם יכולים. מה עוד שהשירה גם נמצאת בתנ״ך, במקורות שלנו, וזה דבר ששירת הנביאים, הלוויים בייחוד, ובכלל, הרבה מהנבואות נכתבו בשירה. נכון, אני מסכים, תראה, הצירוף המילים, דברי שיר, הוא מופיע בשירת דבורה. ואגב, המתנדבים לעם מאותו מקום, ומדובר באמת, הנבואה אפשר להתייחס אליה כמבוא לשירה, אבל גם יש שירים שהם שירים ממש, ואגב, יש בהם אלמנט פוליטי מחאתי, שירת הים של מרים, שירת דבורה, אפילו קינה דוד, הם לא חששו, וזה דבר שהוא מרשים, בתוך הספר הקנוני של העם היהודי, להכניס ביקורת, יאמר לזכות סופרי התנ״ך, ואורחיו. ואולי סופרות התנ״ך, לך תדע. סופרות התנ״ך, בוודאי, בוודאי, יש... מרים היא דמות מאוד חשובה בתוך הסיפור הזה. מי? סליחה? מרים. מרים, חד משמעית, כן. כן. יש איזה מערכון של היהודים, על איך כותבים את התנ״ך, אז באמת יש שם עורכת שבסוף מחליטה מה יקנס. לך תדע, אני מעריך שהחוכמה מתחלקת, וזה לא רק גברים שיודעים לעשות, וצריכים ללמוד שיש את החוכמה הנשית האדירה, שיש לנו המון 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 מה ללמוד. אנחנו רואים את זה גם בפוליטיקה, שהיינו רוצים קצת יותר נשים מובילות, לא רק הגברים. אמיר, אתה עכשיו מוציא את הספר, וזה גיוס המונים, כי להוציא ספר נכון. זה לא זול. נכון. ובטח לא כזה. זאת אומרת... תראה, כן, בעצם לי היה מאוד חשוב, קודם כל זה ספר עיון, וספרי עיון הם מאתגרים טיפה יותר בקבלה הציבורית שלהם, אני חושב שזה ספר עיון מעניין, ואני חושב שהוא מעניין... קודם כל, אני חושב שכתבתי אותו מעניין, אבל פה אני נחתום שמעיד על עיסתו, אז אני מתנצל, אבל אני חושב שמדובר בנושא שהוא מעניין, גם כי הוא מדבר על ההתהוות של המחאה החברתית בישראל, ומחאה בכלל, גם כי הוא מדבר על שירה עברית, ובעיניי השירה בישראל היא דרך מאוד טובה להסתכל על מי אנחנו ואיפה אנחנו, אם אתם מסתכלים על, כמו שנתתי דוגמה את השיר על זאת, הוא דרך מאוד טובה, ולבחון מה קרה בשיר ומה קרה עם השיר, ליחס של החברה הישראלית, לצבא ולפשעי הצבא. אפילו השירה היא דרך טובה להבין את היחס בין עברית ליידיש. אני חושב ששירת המחאה היא מבוא טוב לחברה הישראלית. אני מוציא בהוצאת נובמבר, שבעצם כך מוצאים ספרים, מקבלים איזה מימון שאפשר, ולשמחתי אקום תמכו בי בסכום מסוים שלא מספיק להוצאת הספר, אבל עדיין אני מאוד מודה עליו. וצריך להשלים בהדסטארט, הספר שירת מחאה בישראל, בהדסטארט מוזמנים לחפש ולהיכנס, בעיניי יש בזה דבר שהוא מאוד חיובי, כי זה איזושהי מחירה מוקדמת, ואז אנחנו יכולים לדאוג שהספר יגיע לכמה שיותר אנשים שמתעניינים בו, זה גם מצריך אותי, זה קצת כאב ראש, אבל יש בזה יתרון, לקשר מקדים עם הציבור, אתה לא יכול להסתגר בחדר עד שהספר יוצא, אלא אני חייב לצאת כמו עכשיו בעצם ולדבר, ולנסות להביא אנשים לרכוש אותו, מה שאני מקווה שיעשו, כי אני באמת באמת חושב שנעשתה פה עבודה טובה של מעל 10 שנים, ואני חושב שהסיפור הזה של הספר הוא סיפור שמעניין כמה סוגים של משכילים בני זמננו, ובכלל הוא ספר שמעניין לקרוא אותו כדי להבין איזשהו סיפור ש... לא מספיק סופר על החברה הישראלית, על ההיסטוריה בת זמננו של החברה הישראלית. בוא אני אתקיל אותך, בבקשה? אולי תקריא שיר משלך, שנשמע. שיר שלי. אתה יודע מה? כן, אני אשמח, אז אני אקריא שיר שלי, שבשום צורה לא יהיה בספר, גם כי בעצם מאז שהוא נכתב, אז קרו כמה דברים. אני לפני שנה, שנה וחצי,
בערך כתבתי ואז גם פרסמתי את השיר הזה, אגב שוב בעיתון 77, אשר נקרא מילותינו הן דממה, משפט מתוך שיר של אוסיפ מנדלשטם, שאני מאוד אוהב את השירה שלו, גם הייתה לי הזדמנות לתרגם כמה משיריו מרוסית לעברית, ואני אקריא אותו עכשיו, השיר נכתב בזמן שלטון נתניהו, בזמן סגרי הקורונה, שאני חשבתי שהיו לא מוצדקים, וכשטראמפ עדיין היה הנשיא האמריקאי, אז כמו שאתה רואה, כמה דברים השתנו מאז, אבל זה השיר. התקופה היא ימי נתניהו, ואנו ילדי תקופה אחרת. האהבות שלנו אל מקומות רבים, אבל הכעסים כולם נתניהו. אנו יושבים בחדר המתנה, ואיש דובר אל תמונת נתניהו בחתונה מאוחרת. אנו יושבים בחדרי המתנה, ועד עכשיו דבר לא השתנה. אסור לנו להיות מי שאנחנו, מי שרצינו להיות, מי שאולי נרצה להיות אם החרדה תדעך. החרדה יכולה לדוח, אלא שאלו ימי נתניהו, ולכן החרדה, ההשמדה בדרך, השואה לא תמה ולא תסתיים לעולם. אנחנו אזרחים בעידן פוטין, אנחנו מבקרים במדינת נתניהו, אנחנו קורבנות האדם החולה על הבוספורוס. אנו ניצבים מול עצרת טראמפ על מסך הטלוויזיה, הטלוויזיה בהשאלה. אנחנו ההורים המעורבים, אנחנו המפרנסים, אנחנו חסרי משמעות, אנחנו מובטלים. מילותינו הן דממה. עכשיו השיר ממשיך, אבל אני חושב שקצר זה לא רע. אז אני אעצור פה. השיר ממשיך, זה בערך שליש מהשיר, אבל אני לא רוצה להתיש את המאזינים. זה לא להתיש? שירה לא נטישה. שירה מעוררת מחשבה, ואולי אנחנו צריכים להתרגל לזה, שאנחנו מדברים משפטים שמשאירים לנו המון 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 מקום למחשבות. זאת אומרת, זה לא סיפור סגור, זה סיפור עם המון מקום לדמיון, המון מקום לחוויות אישיות, לארון ספרים פרטי שאני מחבר. אנחנו עוברים ביחד את החוויה. אני מסכים, ואני חושב שבאמת השירה, אני מאוד אוהב שירה. זה אף פעם לא היה המקצוע שלי, כי מי שיכול להתפרנס משירה הם בודדים בודדים, ו... אני שמח בשבילם, זה נהדר, אבל אני מאוד אוהב שירה, ואני חושב שמה שקורה בשירה העברית הוא פנומנלי, גם בגלל המקום שהשירה העברית מקבלת. אנחנו מדינה שבה על שטרות הכסף מופיעים משוררים ומשוררות. מבחינתי זו נקודת זכות למקבלי ההחלטות אצלנו, שבאים ואומרים, אנחנו נותנים מקום למשוררים, ויש להם חשיבות אצלנו, וזה דבר שהוא נהדר, ומשוררים היו בכנסת, ושימשיכו להיות בכנסת, זה טוב, או שיחזרו לכנסת, אני לא יודע מי מהמפלגות יציבו משורר ברשימה, אז היו בכנסת, ואני חושב שבאמת... בכנסת הראשונה היו סופרים, כנסת הראשונה, משוררים, כן. איפה כן, אני כן. מתגעגע לזה, אתה יודע, לשיח הזה של משה סנה ולוי אשכול מתווכחים על הסכם הנפט, ואתה רואה שלוי אשכול אומר, קנאת קודחים תרבה נפט, ועונה לו משה סנה, מאה קנאות ולא ביתה אחת, אני כבר לא זוכר, זה המשפט של, שאמר, שאמרו למשה, או שמשה אמר. אתה רואה שיח שהוא... שיח אחר. אני אפילו הייתי אומר שיח אינטלקטואלי שבא מהמקורות שלנו. אני מסכים, תשמע, זו רמה אחרת, וזו באמת המסוגלות של שני צדדים ניצים לצטט אחד כלפי השני ברמה כזו ולהחדיר את זה לשיח, היא דבר מאוד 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 מרשים ומאוד מאוד מוערך. כן, אגב, אני אגיד לזכות מישהו שלא מזמן פרש מהכנסת, וזה איתן כבל, שבתור יושב ראש ועדת הכלכלה, שהוא מככבת כאן ועדת הכלכלה, אז הוא הקפיד, לפחות בחלק מהדיונים, לפתוח אותם בהקראת שיר. דבר שהוא מחווה נפלאה. זה גם קשור בעיניי, אגב, לזה ש... אותה התפרצות של שירה שהייתה במשך מספר שנים, היא לובטה בכלל בהתעניינות בשירה, ואז פתאום ראינו שלמשל בכל העיתונים היומיים מופיע שיר, ואפילו בכמה מקומונים. ובשנים האחרונות הדבר הזה שוב דאח והתחיל להיעלם. אז אני חושב שתשומת הלב לשירה היא הרבה פעמים באמת,
פועל יוצא של כמה השירה פוליטית. ככל שהשירה יותר פוליטית ויותר מתווכחת, גם יותר טובה, היא תעניין יותר את הציבור. הנה, עכשיו מצאתי, כי פתאום זה יטריד אותי, זה 100 מיטות ולא קנאה אחת. זאת אומרת עזוב אותי מהקנאה, ואל תעשה לי תחרויות, ולוקחים את זה מהמקורות, זאת אומרת, זה אמר יהושע, וכנעת סופרים תרבה חוכמה, לקח את זה לוי אשכול, והפך את זה לקודחים ולנפט, וזה מראה שזה סטנדרט אחר, ולוקחים את הדברים, גם כשהם יריבים פוליטיים, זה לא הסגנון של היום, ואולי זה אומר משהו עלינו כחברה. הפוליטיקאים מייצגים אותנו בעצם. אני מסכים, אני מאוד מקווה שבאמת נראה שינוי. אני חושב שכמה מהפוליטיקאים הם ברמה מאוד טובה. אני מקווה שהרמה הגבוהה תתפשט. אז אני, ובאמת בהקשר הזה אני אספר סיפור מלפני כמה שנים, בערך 10 שנים, אני השתתפתי בערב שירה שהיה במודיעין. ואחד הדוברים, ממש בהתחלה, נתנו לו את הכבוד לפתוח, היה אורי אורבך, שאז היה שר, שנפטר מאז. והוא אמר, והוא פתח בבדיחה, והוא אמר, אני מאוד מקווה שזה שאני משתתף בערב שירה, לא יגרום לי נזק פוליטי. טוב, היה לו חוש הומור פשוט, שלא יאומן. בדיוק. כל דבר הוא היה עושה ממנו צחוק. אבל זה אמירה חזקה. בדיוק. אז אני לא חושב שזה גרם לו נזק פוליטי, אבל כן, זה בא להראות מה הלך הרוח שאנחנו רואים היום, אבל אני כן אסייג את זה ואני אגיד, למשל, ארס פואטיקה כשהם פרצו, אז ראינו פוליטיקאים מתייחסים למה שהם כתבו. ארז ביטון, כשזכה בפרס ישראל, פוליטיקאים מכל קצווי הקשת הפוליטית בירכו אותו, ואפילו, הנה דוגמה שבעיניי היא נהדרת, אני זוכר, לפני שנתיים או שלוש ראינו את יובל שטיינץ ברדיו, ואז הוא פתח בזה שהוא התקיף את עיתון הארץ. ולמה הוא התקיף את עיתון הארץ? כי יום או יומיים קודם, יהודה ויזן, שהיה אז מבקר ספרות בעיתון הארץ, כתב ביקורת מאוד ארוכה, מעמיקה, ומאוד ביקורתית על רוני סומק. אז יובל שטיינץ השתמש בזה כדי להראות את הלך הרוח בעיתון הארץ. עכשיו, בעיניי זו דוגמה נהדרת. זה, כמובן, זה אומר הרבה על יובל שטיינץ, שהוא באמת איש מאוד... הוא איש רוח, הוא פילוסוף. בדיוק, אבל זה גם בא להראות איך פוליטיקאי, כשהוא מתראיין על נושא אחר לגמרי, על נושא פוליטי של היום-יום, יודע לקחת משהו שקרה עכשיו בעולם השירה ולהתייחס אליו, ואני חושב שזה בהחלט המקום שבו הדברים האלה צריכים להיות, ואני חושב שהשירה הפוליטית היא חלק ממה שמאפשר את זה, היא חלק מהדיון. אגב, גם איך לא נדבר על פוליטיקה, זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על כל מה שמטריד אותנו, והפוליטיקה מטרידה אותנו, גם שלא נדבר עליה, אז כן, זה בהחלט... משיח לא בא. אולי יבוא, נראה. אולי יבוא. אני לוי, אז לי זה לא, אותי זה לא מטריד. יבוא, לא יבוא. אמיר סגל, שיהיה בהצלחה עם ה-Head Start ועם הרעיון הזה, וכמובן אנחנו נשים בתיאור של השיחה הזאת את ההפניה ל-Head Start, ו... תודה רבה. ותודה רבה מיקי, אני מקשיב לך באופן כללי ולפודקאסט באופן ספציפי כבר הרבה זמן, אז אני מאוד שמח להיות פה, ואני מאוד שמח על השיחה הזו, ותודה רבה, אני שמח להיות פה.